אוקיי, חברים, תודה שאתם מצטרפים לעוד סרטון. אנחנו ב-24.9.2020, מה שאני רוצה לעשות בסרטון הזה, זה ככה, אני רוצה לדבר קצת על טרייב, אוקיי, נעשה סקירה לפרסומות שלהם, פרסומות מאוד מאוד מעניינות. הדבר השני, נדבר קצת על התיק, יש לנו ימים של דיכאון כרגע, התיק יורד חזק, ומה אני עושה? ככה, לפני שאני מתחיל חברים, אם אתם לא רשום תירשמו, תעשו לייק, תפעילו את הפעמון, כמובן כל מה שאתם רואים בסרטון הזה או בסרטונים בכלל לא מהווה תחליף לייעוץ מקצועי או המלצה להשקעה. בואו נתחיל, קח קצת אוויר. אוקיי, אז בואו נתחיל עם התיק שלנו שעבר בספטמבר לדיכאון גדול מאוד. אנחנו בספטמבר אדום עד כה, אנחנו כמעט מסיימים את החודש, ככה קיבלנו מתנה לחג. אנחנו עם מינוס 4,300 שקל ובאחוזים מינוס 4.3. אם זה יסתיים ככה, זה אפילו מתחרה בחודש מרץ האדום שלנו. כן, שימו לב, היינו כבר ב-14,000 רווח, כולל פוזיציות סגורות, כרגע אנחנו בחצי מזה, אפילו פחות, 6,700, נחתכנו ברווח ב-50%, כן, לא קל, אנחנו עוברים מאופוריה של חודש אוגוסט, לדיכאון של חודש ספטמבר, ספטמבר האדום, או ספטמבר השחור אנחנו נקרא לו, ספטמבר השחור, קצת מתאוששים, היינו כבר ממש היום הייתי כבר ב-7.7, 7.6, היינו כבר בתחתית, כרגע מתאוששים קצת עם 8.3, בהובלת, בוא נראה, אפל שעולה היום, קוקה קולה, אלפה ביצי, 3M, סאנו, בין היורדות, קרור, התראו, אמיר, אינום ודימרי. אוקיי, אני אתן לכם לראות ככה את כל התיק, בואו. קצת נקטין את זה. אוקיי, זה בערך התמונה הכללית. היום אנחנו עם יום מעורב יחסית. מה עוד אפשר לראות פה מעניין? בגדול, זהו. זה לגבי התיק, כרגע אנחנו עם 88,000, נמצאים אחרי ירידה רצינית מ-14,000 רווח לחצי מזה בערך 6,700. ומ-16% ואפילו יותר, היינו אפילו יותר, מ-16% כל פוזיציות סגורות, אני מאמין שאפילו היינו באזור ה-18 או ה-19, אז אנחנו באמת נחתכים מבחינת הרווח. אוקיי, ואני רוצה לדבר על משהו שאני עושה, משהו שאני מתרכז בו בימים האלה, אחרי שקניתי את אפל וקניתי את קוקה קולה, כרגע אני לא רוצה לקנות עוד, מחכה לחודש הבא, כי זה חלק מהתקציב שלי. מה שאני עושה זה להתרכז בתחום המנטלי, ואני פשוט עושה מדיטציות, חברים, כן, ישמע לכם מוזר, ככה אני מתמודד גם עם חודשים קשים בתיק שלי. אני הולך לשים לכם לינק לזה, יש פה מדיטציות מודרכות של קרטולה, אלן וואטס, אושו, מוג'י, יש פה מלא חבר'ה מעניינים. זה מה שאני עושה, לא כולם מתחברים לתחום המנטלי הזה, אבל זה מה שאני עושה, אני אשים לכם לינק, אם מישהו מתעניין, נמשיך להסביר גם על זה. אוקיי. נמשיך כרגע, אני רוצה להראות לכם איזה שתי פרסומות של חברת טרייב, כן? שיש פה איזה בחור, אנחנו הולכים לשמוע אותו, ונשמע גם את הבחורה הזאת, ששכרו אותה בשביל לעשות פרסומת לקורסים למניות, כן, ונראה לי שמי שמתעסק עם זה, זה בחור בשם סניה וולדברג, למי שמכיר, שפעם היה יוצר סרטונים ויראליים, לגבי איך להתחיל עם בחורות, והיום הוא נכנס לתחום של המדיה,
ויש לו כנראה משרד פרסום. ובואו נעשה כזה דבר, למי שלא מכיר, סניה וולדברג, היה עוסק בתחום של איך לגשת לבחורה בבר, איך לפלטת עם בחורה, בחור מעניין, חכם, והיום הוא כנראה שותף עם הבחור הזה, כנראה, אני לא יודע, אבל עזבו, אני לא רוצה להיכנס, זה אנחנו נעשה, אנחנו נוכל גם לדבר על סניה, הוא בחור מעניין מאוד, אבל היום אנחנו הולכים לדבר על טרייד טרייב, ואני לא הולך להתרכז בקורסים שלהם, יכול להיות שהקורס שלהם טוב, יכול להיות שהקורס שלהם לא טוב, אני לא באמת יודע, גילוי נאות, לא עשיתי את הקורסים האלה, ואני גם לא מתכוון לעשות, כי יש את הכל בחינם, אני לא צריך את זה, ובסקירה אני מביע דעה אישית בלבד, וחברים, תהיו מוכנים לפן, אוקיי? שימו לב, נתחיל עם הבחורה. למה שתשלם הרבה כסף על משהו שאתה יכול לקבל אותו בחינם? מי שנדלק על משהו יפה... אוקיי, שימו לב לתמונה הזאת, אוקיי, הם רוצים למשוך אותנו, על ידי להגיד לכם, אוקיי, אם אתם עושים את הקורס שלנו, אתם הולכים להצליח, ויהיה לכם רכב כזה ובחורה כזאת, אוקיי, זה משדר הצלחה, הם רוצים לשדר הצלחה פה, על ידי בחורה, אני לא יודע באמת איך זה קשור למניות, חברים, רכב יפה, יגואר, בוא נגיד, ביוטיוברים שעושים את זה בחול, עושים את זה עם למבורגיני, פה הם גייסו יגואר, הזכירו אותה, שכרו את השחקנית ונתנו לה לדבר על מניות. יפה, יהיה מוכן לשלם עליו הרבה כסף. אבל אם תתאמץ קצת יותר, תצליח למצוא משהו טוב יותר, משהו שישאר איתך לאורך זמן. ומי שלא מוכן להתאמץ בשביל להצליח, אז אולי... אוקיי, אז פה הם אומרים לכם, אם אתם, אם תעשו את הקורס שלנו, הם כאילו... זורעים לכם בתת מודע שאתם הולכים לזכות בבחורה, כן? אם לא תעשו את הקורס, לא יהיה לכם את הבחורה, לא יהיה לכם את האוטו, לא יהיה לכם עושר, ולא תהיו מוצלחים. שימו לב, הם זורעים לכם פה משהו לתודעה. אולי לא מה לעשות כאן. הרבה גברים, והאמת שגם היום לא מעט נשים, לומדים קורסים בשוק הון ומשלמים עליהם הרבה כסף. ואחר כך, לרובם, כמו אחרי בליינד דייט, זה לא ממש מצליח. ועכשיו, תקשיב לי טוב. רוב הקורסים בשוק ההון מלמדים אותך איך שוק ההון עובד, אבל הם לא מאמנים אותך איך לסחור. זה כמו ללמוד לשחק כדורגל מצפייה בטלוויזיה. תכיר... נו באמת, חברים, הם באמת מנסים למכור לכם את הקורס על ידי הבחורה היפה הזאת. מי שנופל פה בפח, תקשיבו. טרייד טרייב, קהילה של סוחרים שמלמדת ומאמנת אותך לסחור בשוק ההון. הקורס של טרייד טרייב מחולק לשני חלקים. אוקיי, אז תשימו לב ששמים פה את הבחורה הזאת בתוך בית די מפואר, כן, הם שכרו את המיקום הזה, שכרו את האיש צילום, עשו את הסטריט, מטורף, וכנראה אנשים נופלים בזה. נמשיך. בחלק א', לומדים בחינם את מה שאחרים לוקחים עליו כסף. אוקיי, שימו לב, נותנים לכם מתנה בחינם, קורס בחינם. עכשיו, הם אומרים שאף אחד לא נותן קורס בחינם, כן? כולם נותנים קורס או ספר או משהו בחינם, שימו לב, כולם. אבל הם עכשיו יגידו לכם שרק הם נותנים את הקורס הזה בחינם. כמובן, פשוט כולם עושים את זה, שימו לב. מומלץ שתראה את חלק א'. הוא טוב, סיימת ללמוד את חלק א', ואתה רוצה להמשיך? חלק ב' של הקורס עולה כסף. בחלק ב', אתה לומד את דרך המסחר של טרייד טרייב להצלחה. הדרך שבזכותה בן וסרמן כבר הצליח לקנות רכב ודירה ללא משכנתה. ובובה פלדמן הגדיל את ההשקעות שלו אופה, אז פעם זה היה הבחור הזה שהצליח לקנות רכב ודירה ממניות. עכשיו יש לנו בחור נוסף, שימו לב. אלפי אחוזים יחד עם עוד עשרות תלמידים. אבל הרווח העיקרי של טרייד טרייב הוא לא מהקורס. בטרייד טרייב שותפים להצלחה שלך. אני אסביר. אופה, שימו לב. הרווח העיקרי הוא לא מהקורס. זה כנראה שקר. הם עושים רווח מהקורסים האלה. לא סתם. הם סוחרים את הבית, את הבחורה, את התסריט, את החברת פרסום של סניה. כאשר אתה סוחר, כל הפעולות מתבצעות דרך ברוקר. הברוקר לוקח עמלה. אאוץ'. אם הפעולות גדולות יותר, הוא מרוויח יותר. טרייד טרייב, שותפים של הברוקר. אם אתה הופך לסוחר מצליח, כולם מרוויחים, ולכן השיטה עובדת. זאת גם הסיבה שעמלות המסחר דרך טרייד טרייב זולות יותר. חלק א' הוא בחינם.
כדי להביא כמה שיותר תלמידים לחלק ב' ולאחר מכן להצלחה במסחר. ולכן הקהילה של טרייל דרייב היא הגדולה בארץ. וואו, יוצא דופן הבחורה הזאת, עושה עבודה טובה. אוקיי, חבר'ה, מדובר על שחקנית, היא לא עשתה את הקורס, כן? והם פשוט מביאים את הבחורה, את הרכב, את הבית, כדי להגיד, חברים, אין לכם את הבחורה, אין לכם את האוטו, אין לכם את הבית. אם תעשו את הקורס, יהיה לכם. אוקיי, נמשיך לסרטון הבא. פרסומת טובה, דרך אגב. נמשיך לסרטון הבא, ובואו נשמע את הבחור הזה. יש לי בסגר ויש לכם עכשיו זמן פנוי? לא מזמן התחילה העונה החדשה של המרוץ למיליון. אבל אני רוצה לספר לכם על המרוץ הפרטי שלי למיליון. כבר המון שנים אני סוחר בשוק ההון. שימו לב, לפני שאני ממשיך עם הבחור הזה, אני לא זוכר את השם שלו, שימו לב, הוא רושם פה איך הופכים תיק של 30,000 למיליון תוך שנה. ואני רוצה לבדוק אם הוא נותן לכם משהו שקשור לכותרת הזאת בסרטון. באמת הוא מסביר לכם איך הופכים תיק של 30,000 לירות או שקל, אני לא יודע, למיליון תוך שנה. אוקיי? זה אומר תשואה של, אני עושה שנייה חישוב, תשואה לשנה, בוא נעשה ככה, 30,000, סליחו לי שנייה, 30,000, תקנו אותי אם אני טועה, בואו נחלק את זה ל-100, אז אחוז של, סליחה, 100, אחוז של 30,000 הוא 300. אוקיי, אז אנחנו ניקח את המיליון, נוריד את ה-30,000, שזה ההון הראשוני, ונחלק את זה ב-300. תקנו אותי אם אני טועה. אתם צריכים לעשות 3,233 אחוזים. אוקיי. אז הוא פשוט נותן לכם פה סרטון, כן, הוא צריך להסביר בסרטון איך הוא עושה 3,233 אחוז תוך שנה. בואו נראה. בואו נראה מה הוא נותן לנו, כמה ערך הוא נותן בסרטון הזה. ומלמד מסחר בשוק ההון. בתקופת הקורונה אני רואה דברים שלא היו מעולם בבורסה. אנשים עושים רווחים פשוט מטורפים. אז בחודש יוני החלטתי לפתוח תיק מסחר. שימו לב, אנשים עושים רווחים מטורפים. הוא זורק השערה, אני מאמין שחלק עושים, אבל יש הרבה כאלה שלא עושים, הרבה כאלה שמפסידים. כן, כל אלה שהיו על מניות הבנקים, על מניות, לא יודע, מניות הקרוזים, מניות האנרגיה, הרבה אנשים מפסידים כסף, כן? אז הוא זורק לכם השערה, הוא עושה איזו אסוציאציה פה, הרבה אנשים עושים רווחים מטורפים. נמשיך. ולהראות לכם צעד אחר צעד, איך אני הופך 30 אלף שקלים למיליון שקלים תוך... אוקיי, אז הוא אומר שהוא מראה לכם צעד אחר צעד, אבל תראה כבר, אוקיי? תראה את התיק שלך, תראה איך אתה עושה את זה, בוא נראה. השנה, נכון לרגע הצילום של הסרטון הזה באמצע ספטמבר, הוא כבר עומד על 146 אלף שקלים. 146 אלף שקלים, שימו לב, התיק עומד על... איפה... בין 30 ל-146. איפה כל התיק? איפה כל העבודה? איפה כל הקנייה? איפה כל המחירה? איפה ההפסדים? הוא לא מראה. 6,000 שקלים. קצב טוב, לא? אגב, זאת לא הפעם הראשונה שאני עושה את זה. אופה, שימו לב, הנה, הוא כבר נותן פה עכשיו 486 בשלושה חודשים. הוא מנצח את באפט והוא מנצח הרבה חבר'ה טובים, כן? פשוט בפעם הראשונה לא הייתי מרצה לשוק ההון, אז נטו עשיתי את זה בשבילי, והתחלתי עם 15,000 שקלים, ובסוף קניתי דירה. בגלל שהיום אני מלמד אנשים לסחור בשוק ההון, אז אני מראה... אוקיי, אז הוא התחיל עם 15,000 שקלים, והוא קנה דירה. אוקיי, אני לא רוצה לעשות לכם חשבון, זה אומר שהוא עשה אלפי אחוזים, כן? אלפי על אלפי על אלפי אחוזים, וזה בלי להפסיד שום עסקה, כן? בוא נראה. ומתעד את התהליך. איך אתם יכולים לעקוב אחר המרוץ שלי למיליון וללמוד ממנו? פשוט מאוד. תירשמו לקורס שלנו בשוק ההון ותצפו בחלק א' שלו, שהוא בחינם לגמרי.
את כל הבסיס של שוק ההון שמכללות לוקחות 5,000 שקלים כדי ללמד, אנחנו מביאים בחינם. חלק ב' וג' הם בתשלום כמובן, ושם אני מלמד לעומק את השקלים. אופה, שימו לב, אז בסרטון הוא לא מראה לנו איך הוא עושה את הכסף הזה. הוא אומר, תירשמו לחלק א', בחלק א' אני לא אראה לכם, בחלק ב' וג' אני אראה לכם את השיטה. שיטה אני סוחר. מי שירשם יוכל גם לעקוב אחר המאוד. אגב, בשביל לראות איך עושים מ-30,000 למיליון, אתם תצטרכו לשלם על החלק ב' וג'. תרוץ למיליון שלי, שתאמינו לי, לכם הוא הרבה יותר רלוונטי ומעניין ממה שיהיה בטלוויזיה. כי את זה גם אתם יכולים ללמוד איך לעשות. אם תצליחו או לא, זה כבר תלוי רק בכם. אופה, אם תצליחו או לא, זה כבר תלוי בכם. בקיצור, למה אני צריך אותך? לא יודע. אני לא יודע. שם פה את מייקל ג'ורדן, ארנולד, אוקיי. אבל את הידע אני יכול לתת. אז ייכנסו עכשיו לקישור המצוין. הידע קיים, אח שלי. תורך לסרטון ותתחילו את המרוץ שלכם למיליון. הבנתם, אז אתם הולכים לשלם, לא? ואתם מתחילים את המרוץ שלכם למיליון. קחו את הכסף הזה, עזבו אתכם ותקנו קצת מניות. קחו את ה-3,000 או את ה-4,000 או את ה-10,000 שקל של הקורסים. תקנו מניות, תתנסו, תקנו, תמכרו, תקנו, תמכרו. בכסף קטן כמובן, זה עדיף על הכל. ויש מלא ידע ביוטיוב, חברים. יש מלא ידע ביוטיוב. מלא, מלא, מלא ידע. אוקיי. טוב, אז דיברנו על התיק שלנו. בוא נראה איפה אנחנו עומדים היום, איפה אנחנו עומדים עכשיו. אוקיי, אז אנחנו ככה מטפסים היום בקטנה, אז כמו שאמרתי, היינו כבר ב-7%, ב-7.5%, מטפסים קצת היום בהובלה של מניות הטכנולוגיה פה, אפל, אלפאבט סינג, יש לנו גם את פייסבוק שעולה. האמת שכולם עולים היום, גם אפל, קוקה קולה, אז גם, אז זה אומר שגם הדאו ג'ונס וגם הנאסדק עולה, בוא נראה. מדדים מובילים בעולם. בוא נגדיל קצת. אוקיי, אגב, תל אביב כבר יורדת המון, אוקיי? אני רוצה לדבר על זה קצת. כמה אנחנו מבחינת הזמן, אנחנו נסכם את הסרטון הזה, בואו נראה את הדאו ג'ונס עולה היום ב-0.7, S&P 0.9, נאסדק 1%, אוקיי, ובסרטון הבא אני רוצה לדבר קצת על תל אביב, מה אנחנו חושבים על הביצועים בתל אביב, ביצועים די גרועים השנה, ובכלל. זהו, טוב, ככה נעשה סיכום. סיכום, בואו נלך לתיק שלנו. בואו נראה מה קורה. טוב, אז ככה. אנחנו טיפה לחיוביים היום יותר. ירוקים, אנחנו לא חיוביים, ירוקים. עלייה קטנה היום, אנחנו מסיימים את היום הזה. עדיין לא הסתיים, אנחנו ב-9.44, יש עוד שעה ו... אבל בסך הכל נראה כרגע שזה יום ירוק, אחרי ימים די אדומים. אוקיי, ודיברנו על מה אני עושה כרגע, אני מתרכז במדיטציות, חברים, למי שלא מכיר את הטכניקה הזאת, שווה ללמוד, יש הכל על זה ביוטיוב. דיברנו על הפרסומות של טרייב, אוקיי, טרייב, פרסומות, הפרסומת עם הבחורה, והפרסומת עם הבחור הזה, אני לא זוכר את השם שלו. זהו חברים, החלטה שלכם פה לגבי הקורס, באמת אם אתם חושבים שצריך לעשות קורס, תלכו על זה, תנסו, אני לא הולך על זה, אני לא שם, אני לא צריך את זה, הידע קיים ואני לא צריך את המרוץ למיליון של הבחור הזה, סביר להניח שהוא גם קצת מחרטט אותנו, סביר להניח, אני מעריך ככה, זו דעה שלי, אני לא אגיד לכם שהוא נוכל, אבל הוא מחרטט אותנו ו... תראו, בשביל לסגור קורס צריך לשכנע אנשים על ידי פרסומות. כן? ואם הוא יעשה לכם איזה פרסומת משעממת, כנראה שלא תלכו לקורס.
יכול להיות? אז יכול להיות הוא שכר את סניה, כדי לעשות פרסומות כאלה. כן, יש פה אפילו, אנחנו כבר נוכל אולי לדבר על זה בסרטונים הבאים, יש פה אפילו עדויות של חבר'ה שלמדו. כן, ואפשר, יש פה איזה בחור, שקורא מתוך איזה פרומטר ממש... 100% המידע שאני צריך, ואני חושב שזה לא מובן מאליו ש... סרטון ארוך, אבל אולי אתם כבר יכולים לראות את זה לבד. זהו חברים, אז ככה, אז אמרנו, יש לנו את הטיק, יש לנו את המדיטציות, יש לנו את הטרייט-טרייב, הפרסומות, כן חברים? מקווה שאתם איתי על כל הנושאים האלה. זהו חברים, עד כאן הסרטון הזה. נתראה בסרטון הבא.